עוזיאל רנחל מציג בתערוכה שתי עבודות צילומיות, / עבודות מיצב, אחת מהן עבודה גדולה היא של הסלון, ועבודה נוספת מקלחון. עוזיאל בתוך הפעולה היצירתית שלו שואל הרבה על המקום שלנו כאן בישראל, במציאות שלנו, ועל איך בעצם הפעולה של מציאת זהות, מקום ומקומיות, תמיד נמצא בסתירות, באלמנטים של תיאטרליות ושל משחק, של אשליות באיזשהו אופן. עוזיאל בעצם בגוש עציון בונה בית, משפץ אותו, בית שהם כבר עכשיו עברו אליו, אבל באותה תקופה שהוא צילם את העבודות, זה היה הבית העתידי שהיו עתידים להיכנס אליו, והוא ממש הופך את המרחב הביתי כמו על איזשהו סט תיאטרון. מה שאנחנו רואים כשאנחנו מתבוננים בתוך העבודה של הסלון, אנחנו רואים בעצם את הפעולה הלא מוכנה של הבית, אבל לפתע גם אנחנו רואים אלמנטים של מסמנים את הבית שאמור להיות. אנחנו רואים שידה, רואים דימוי על הרצפה שנראה כמו בור, ואנחנו רואים גם מעין מראה כזו. שלושת האלמנטים האלה למעשה כביכול לא אמיתיים כפי שהם אמורים להיות. הם קרטון, הם עבודות פיסוליות שעוזיאל מציב פיזית בתוך המרחב המשופץ ומצלם אותם לאחר מכן. כל העבודה עצמה בעצם גם שואלת מן הסתם איך בונים בית בתוך המציאות הזאת. איך בעצם החיפוש של הזהות, של הייעוד, של התיאטרליות הזאת נעשית גם בשאלות של מה אמיתי או מה לא אמיתי בהמון רבדים. זה שהשידה עשויה מקרטון לא אומר שהיא לא אובייקט אמיתי שקיים במציאות הפיזית שעוזיאל הכין אותה. וכך גם קורה בתוך העבודה של המקלחון. במקלחון הוא עושה צעד נוסף. אנחנו רואים צילום של אזכור בקושי של מקום חשוך, אנחנו רואים איזושהי סנדל, שמוצבת שם, מוארת, אבל מה שנותן לנו איזושהי אינדיקציה למקום, זה הווילון האמיתי, אם אנחנו נשאר בגבולות האלה, אבל הווילון האמיתי של המקלחון אמבטיה, שהוא מציב על הקיר, על הצילום המודפס, ושוב נכנס איתנו בתוך החלל של התערוכה, לשאלות של הגבולות של מקום, של איך מסמנים מקום, איך נוגעים בקושי, וכבר הופכים מרחב למרחב שהוא מוכר, שהוא לא מוכר, ובטווח הזה באמצע. מה שיפה לראות בעבודות של עוזיאל בעיניי, זה איך בעצם אולי מושג הבית או הביתיות, זה לא משהו שהוא מתקבע ונשאר קפוא, אלא משהו שהוא כל הזמן בפעולה מתמדת, בבנייה, בעיבוד של מרחב, והבית הזה הוא דבר שבסופו של דבר מאוד מאוד אקטיבי, זז, דינמי, וזה תלוי כמובן מן הסתם בנו, ובתכנים שאנחנו יוצקים למרחב שלנו.